יאללה, שלושה כדורים בדרך אליך, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, אוו, מי? בונה, אתה אלוף? אוקיי, יפה, תפוס עם הרגל פה, רגל שנייה, תגיד לכולם שלום. תגידו לו שלום בחזרה. שאלה שנייה, איזה צבע עומרי הכי אוהב? נו? נו מי? מי שאמר כך? של השמיים. מה הצבע של הדשא? מה הצבע של השמש? מה שאותה פרה? עכשיו אני מביא לך צלחת נייד, אתה צריך לשבת על הישבן ולעמוד. בוא נראה אם אתה מצליח ולעמוד. נפל או לא? בוא נראה, אתה תותח. אחת, שתיים, שלוש, וופה, מחיאות כפיים לעמוד.